אנדרטה לחללים באסון המסוקים, פתח תקווה. אחד האסונות המחרידים של צה"ל, שני מסוקים שהתנגשו באוויר, כולם נהרגו. יש אומרים שזו אחת הסיבות לכך שצה"ל נסוג מלבנון. מספר לא ייאמן, 73 הרוגים. כל שם כזה זה משפחה שנהרגה. לא אומנם נשארים בחיים, אבל ההרס של ההורים פשוט לא נתפס, לא נתפס.